intercepta Marc Pujol. Pilota penjada. Tot l'avantatge és per la defensa visitant. Compte ara, que anirà a pressionar. Bentaim està per aquesta esfora. ענן, מה שלום סוזה? איש שכנע בעצם את יעקב שחר לבצע את המחווה הזו. איש מדהים, משה כחלון. מדהים. הוא ביקש... של מכבי חיפה העונה. כן, יש לו עונת פריצה. ממש 19 שערים. אבל גם כן, עם החלטה נכונה. קק נשבר. קסום, והנה גם מוגרבי עכשיו מסמן לבן יצחק לנבדל, ואכן כך, הנה מוגרבי מיישר. טיבי בכיסוי טוב. המסירות, המסירה האחרונה של מוגרבי, בילוף. הנה עכשיו אפשרות אולי למצוא את קליבת בתוך הרחבה, הנה הוא מקבל, זה מצב מסוכן, קליבת. הגלישה של טיבי שוב טובה, גם קרלוס היה שם. פה נבדל, הקדוש של תורג'מן, מיישר את זה. ואיתה לא טובה פעם אחת, גם בפעם השנייה גוזלן. ובינתיים, הזדמנות עכשיו לבאר שבע, הרבה שחקנים בהתקפה הזו. אז הוא בחוץ. הכדור שקוף מאוד לדמרי. הגיע בורחים אלי אלברמן, מה יכול לעשות את זה? אבוטבול פותח את זה ימינה טוב מאוד, מנסה להגיע אל הכדור אורלנדיץ' ולא יכול. טיבי ובלה, הוא ורמוט נותן לכדור, אבוטבול מעלה את זה, הנה הזדמנות עכשיו, להרוס!